שלום, השאלה שלי היום, מהו הקשר בין תשעה באב שאנחנו נציין בקרוב לבין המלחמה באוקראינה היום? תשמע, בו הושמע, בסופו של דבר נשמע את הקשר. יש מנהג בתשעה באב שלומדים את סוגיית קמצא ובר קמצא במסכת גיטין, נ"ה עמוד ב' עד נ"ח עמוד א', והסיפור הכי מפורסם באמת הסיפור הראשון. ושם מסופר על איזה יהודי עשיר בירושלים שהיה חבר של קמצא ושונא של בר קמצא ושלח את המשרת שלו להזמין את קמצא לסעודה. מה לעשות? המשרת הזמין את בר קמצא בטעות. בר קמצא מגיע לסעודה, מתיישב, מתחיל לאכול, ניגש אליו המארח, בעל הבית, ואומר מה אתה עושה פה? הוא אומר, המשרת שלך הזמין אותי. הוא אומר, הסתלק מפה. בר קמצא אומר, אני מוכן לשלם על הסעודה שלי. הוא אומר לו, צא מפה. הוא אומר, אני מוכן לשלם חצי מכל העלות של הסעודה. צא מפה. הוא אומר, אני מוכן לשלם על כל העלות של הסעודה. הוא אומר, צא מפה. ואז כתוב בסיפור, אמר בר קמצא, הואיל וישבו חכמים ולא מיחו בו, מכלל שנוח להם, אלך ואשין עליהם לפני המלך. והסיפור נמשך, ואז הוא מאשים למלך, בסופו של דבר מגיעים לירושלים, מצור, חורבן בית שני. כלומר, כתוצאה מזה שהחכמים ישבו שם ולא עשו כלום, זה מה שהוביל לחורבן בית שני. הרעיון הזה חוזר על עצמו בפתגם מפורסם המיוחס לאדמונד ברק במאה ה-18, והוא אמר, כדי שהרוע ינצח, די בכך שהטובים ישבו בשקט. והרעיון הזה חוזר על עצמו פעם שלישית בשיר שמיוחס לרב, לא לרב אלא לרברנד מרטין נימולר שהיה כומר לותרני בתקופת השואה ואחרי השואה והוא אמר את זה בנאום, לאחר מכן זה הפך לשיר וזה מה שנימולר אמר בגרמניה לקחו הנאצים תחילה את הקומוניסטים ואני לא הרמתי את קולי כי לא הייתי קומוניסטי ואז הם לקחו את חברי האיגודים המקצועיים, ואני לא הרמתי את קולי, כי לא הייתי חבר איגוד מקצועי. ואז הם לקחו את היהודים, ואני לא הרמתי את קולי, כי לא הייתי יהודי. ואז הם לקחו אותי, אך באותה עת כבר לא נותר אף אחד שירים את קולו למעני. ‫ולבסוף, הטקסט האחרון הוא מנאום שנישא על ידי ראש ממשלה, ‫נשיא של מדינה, בפני ועדה בינלאומית של מדינות, וזה נשמע מוכר, אבל תכף נראה שזה לא מוכר. וזה מה שאותו מנהיג אמר בפני אותו ארגון. הוא אמר, אני אומר לכם, ואני מתרגם מאנגלית, שהשאלה בפני הוועדה הזאת היום היא שאלה הרבה יותר רחבה. זה לא רק שאלה של התוקפנות של אותה מדינה נגד המדינה שלנו, בעצם השאלה היא קיומה או קיומו של הארגון שאתם עומדים בו. בסופו של דבר, יש כאן עניין של מוסר בינלאומי. האם יש ערך לחוזה שעליכם חתמתם? האם יש לזה ערך? ובסופו של דבר הוא אומר, אין כאן עניין של אי היכולת לה, להפסיק את התוקפנות, אלא אי רצון להשיג את התוקפנות. זה נשמע כמו נאום של הנשיא זלנסקי בימים האחרונים. ולא הוא. זה נאום של אמפרור הקיסר היילי סלאסי לפני ליגת האומות ביוני 1936. ולכן אנחנו רואים כאן קו ישיר בין הסיפור על בר קמצא, מה קורה כשאנשים טובים לא עושים כלום, לסיפור של אתיופיה ב-1936, מה קורה כשליגת האומות לא עשתה כלום, לסיפור של השואה, כשהעולם לא עשה כלום, ושישה מיליון יהודים נהרגו ועוד הרבה מיליונים, ודבר שעלול או יכול לקרות גם באוקראינה היום. ולכן אנחנו לומדים מהסיפורים האלה, שכשאנחנו רואים יחיד שהוא מותקף או שמפלים אותו לרעה, אנחנו חייבים להרים את קולנו. וכשאנחנו רואים קבוצה אתנית או מיעוט שמפלים אותו לרעה, אנחנו חייבים לפעול. וכשאנחנו רואים מדינה שקטה שלא עשתה כלום, שתוקפים אותה בלי סיבה, אנחנו חייבים למחות. ולהכריח את הממשלה שלנו ואת ממשלות העולם לפעול. זהו אחד מהלקחים החשובים של תשעה באב.